ערב טוב. רבים שואלים אותי על מגפת הקורונה. מה היא? האם היא מסוכנת? האם יש בה בעיות? או האם מדובר בפייק ניוז? ואני? אני לא יודע לענות על שאלות מסוג זה. אבא רבוסה, מה זה קורונה? אבא רבוסה, תגיד רגע, הקורונה הזאת דוחה את השיוך או לא דוחה את השיוך? מה, בבא מוסה, אני לא יכולה לפגוש חברות יותר? מה, בבא בוסה, אני לא יכולה ללכת לבית ספר? איזה יד יש אתם קודם? את זאתי או את זאתי? אבל הבבא מוסה, מה נעשה עכשיו? אני בטוח שאני חולה קורונה, רק טרם מובחנתי. אני נדבקתי מהמנקה מדרגות הסיני שלנו כבר לפני חצי שנה, ואני לא יודע מה לעשות, הווירוס הזה זה made in China. אנחנו כל הזמן שומעים על צחי, פגישה עם צחי, ההחלטה של צחי. בבא מוסה, מי זה צחי? מה יהיה? מתי זה ייגמר? אולי גדולי הדור שלנו ידעו לעזור. שלום, שלום לכם, כמצניקים חמודים, שמעתי שאתם מודאגים, שמעתי שאתם מפוחדים. ומבודדים, ולכן באתי, חזרתי, איך אומר השיר? בעיתות משבר, אני תמיד חוזר, שאלות פותר, לבעיות עוזר, את סדם גומר, את הקורונה ממגר. אם יש להם בעיה, אם יש להם שאלה, תשאלו ותפנו בעזרת תורת הקבלה והלכה, אופה סליחה, והלכה וקצת ערק איילה, אולי אפילו הרבה, נפתור כל סוגיה. שלום.